פרק 11. השוחד. הארי היה בטוח שאם קריצ'ר הצליח להימלט מאגם מלא חייזלים, הוא יצליח ללכוד את מנדנגוס פלצ'ר בתוך כמה שעות לכל היותר. כל אותו בוקר הסתובב הארי בבית במצב של ציפייה דרוכה. אולם קריצ'ר לא חזר במהלך הבוקר, ואף לא בשעות אחר הצהריים. עם רדת הערב היה הארי מאוכזב ומודאג. ארוחת הערב, על בסיס לחם עבש, שעליו ניסתה הרמיוני להפעיל כמה לחשי שינוי ללא הצלחה יתרה, לא שיפרה את מצב רוחו. קריצ'ר לא חזר גם למחרת, וגם לא ביום שאחריו. לעומת זאת, שני גברים עטויי גלימות הופיעו בכיכר ליד בית מספר 12, ונשארו שם כל הלילה, מביטים לכיוון הבית שאותו לא יכלו לראות בעיניהם. אוכלי מוות על בטוח, אמר רון כשהוא, הארי והרמיוני צפו בהם מחלון הטרקלין. חושבים שהם יודעים שאנחנו פה? לדעתי לא, אמרה הרמיוני. אחרת היו שולחים את סנייפ לתפוס אותנו, לא? נראה לך שהוא כבר היה כאן? והכללה של מודי קשרה לו את הלשון? שאל רון. כן, אמרה הרמיוני. אחרת הוא היה יכול להגיד לחבר'ה האלה איך להיכנס לכאן, לא? סביר להניח שהם שומרים פה למקרה שאנחנו נופיע. אחרי הכל, הם יודעים שהבית שייך להארי. איך הם? פתח הארי. משרד הקסמים עורך ביקורת על צבאות הקוסמים, זוכר? הם יודעים שסיריוס הוריש לך את המקום הזה. נוכחותם של אוכלי המוות בחוץ הגבירה את מצב הרוח הקודר בבית מספר 12. הם לא שמעו מה קורה מחוץ לכיכר גרימולד. מאז שאדון ויזלי שלח את הפטרונוס שלו, והמתח התחיל לתת את אותותיו. רון, עצבני וחסר מנוחה, פיתח מנהג מגונה לשחק עם המעמעם שבכיסו. זה הרגיז במיוחד את הרמיוני, שהעבירה את זמן ההמתנה לקריצ'ר בקריאת מעשיות בידל הפייטן, ולא הייתה מרוצה מכך שהאורות קווים מדי כמה דקות. אולי תפסיק כבר, היא התרגזה בערב השלישי להיעדרו של קריצ'ר, כששוב נשאבו כל האורות מהטרקלין. סליחה, אמר רון ולחץ על המעמעם כדי להשיב את האורות. אני לא שם לב שאני עושה את זה. נו, אתה לא יכול למצוא משהו מועיל לעשות עם הזמן שלך? כמו מה? לקרוא סיפורי ילדים? דמבלדור הוריש לי את הספר הזה, רון, והוא הוריש לי את המעמעם הזה, אז אולי אני אמור להשתמש בו? הארי כבר לא יכול היה לסבול את הוויכוחים האלה, והוא חמק מהחדר בלי שהשניים ישימו לב אליו. הוא ירד במדרגות לכיוון המטבח. שם ביקר לפרקים, כי היה בטוח שזהו המקום שקריצ'ר יתעתק אליו כשישוב. אבל בדרך מטה אל קומת הכניסה, הוא שמע דפיקה בדלת, מלווה בנקישות מתכתיות וקרקוש שרשראות. כל עצב בגופו נדרך, הוא שלף את השרביט, נע אל הצללים שמאחורי ראשי הגמדונים הקרוטים והמתין. הדלת נפתחה. הוא ראה בחטף את הכיכר בחוץ, מוארת באור של פנסי רחוב. מוארת באור של פנסי הרחוב, ודמות עטויה גלימה התגנבה אל תוך המסדרון וסגרה את הדלת אחריה. הפולש פסע קדימה, וקולו של מודי שאל, סוורוס סנייפ? מיד עלתה דמות האבק מקצה הפרוזדור ושעתה אליו, מרימה את ידה המתה. לא אני הרגתי אותך, אלבוס, אמר קול שקט. הכללה הופרה. דמות
חוט האבק התנפצה שוב, ואי אפשר היה להבחין בתווי פניו של הנכנס, מבעד לעננת האבק האפורה הסמיכה שנותרה באוויר. הארי כיוון את שרביטו לעבר לב העננה. אל תזוז! הוא שכח את הדיוקן של גברת בליק. למשמע צעקתו נפתחו הווילונות המסתירים אותה, והיא החלה לצרוח. בוץ דמים ותינופת מביישים את ביתי! רון והרמיוני הסתערו במורד המדרגות מאחורי הארי. שרביטיהם מכוונים אל הגבר הבלתי מזוהה שעמד במסדרון למטה בידיים מורמות. אל תראו, זה אני, רמוס. אוי, תודה לאל, אמרה הרמיוני חלושות וכיוונה את שרביטה על גברת בליק. בכל נפץ רשרשו הווילונות ונסגרו, ושוב הסתררה דממה. גם רון הנמיך את שרביטו, אבל הארי עוד לא. תראה את עצמך, הוא קרא. לופין נע קדימה אל אור העששיות. ידיו עוד מורמות מעל לראשו בתנועת כניעה. אני הוא רמוס ג'ון לופין, אדם זאב, מוכר לאחדים בשם החיבה ירחוני, אחד מארבעת היצרנים של מפת הקונדסאים, נשוי לנימפדורה, המוכרת לרוב בשם טונקס, ואני הוא שלימד אותך לייצר פטרונוס, הארי, שבמקרה שלך לובש צורת אייל. נו, בסדר, אמר הארי, והנמיך את שרביטו. אבל הייתי צריך לבדוק, לא? בתור המורה שלך לשעבר להתגוננות מפני כוחות האופל, אני בהחלט מסכים שהיית צריך לבדוק. רון, הרמיוני, לא הייתם צריכים למהר כל כך להוריד את הכוננות? הם ירדו במדרגות בריצה לקראתו. עטוף בגלימת מסע שחורה עבה, הוא נראה מותש, אך שמח לראות אותם. אז אין סימן לסוורוס? שאל. לא, אמר הארי. מה קורה? כולם בסדר? כן, אמר לופין, אבל על כולנו מוצב מעקב. יש 2 אוכלי מוות בכיכר בחוץ. אנחנו יודעים. נאלצתי להתעתק בדיוק רב על המדרגה העליונה מחוץ לדלת, כדי לוודא שלא יראו אותי. לא סביר שהם יודעים שאתם כאן, אחרת הם היו מציבים שם עוד כוח אדם. הם הקימו מערבים בכל מקום שיש לו איזשהו קשר אליך, הארי. בואו איתי למטה, יש לי המון מה לספר לכם, ואני רוצה לדעת מה קרה איתכם אחרי שעזבתם את המחילה. הם ירדו למטבח. שם כיוונה הרמיוני את שרביטה אל העצים שבאח. מיד התלקחה שם אש, אשר שיבתה מעין ביתיות לקירות האבן החשופים, והטילה אור מנצנץ על שולחן העץ המוארך. לופין שלף כמה בקבוקי ברצפת מתוך גלימת הנסיעות שלו, וכולם התיישבו. הייתי מגיע לפני 3 ימים, אבל הייתי צריך קודם לנער את אוכל המוות שעקב אחריי, אמר לופין. אז באתם ישירות לכאן אחרי החתונה? לא, אמר הארי, רק אחרי שנתקלנו ב2 אוכלי מוות בבית קפה ברחוב טוטנהאם קורט. לופין שפך על עצמו את רוב הברצפת. מה? הם סיפרו לו מה קרה, וכשסיימו הוא נראה מודאג ביותר. אבל איך הם מצאו אתכם כל כך מהר? אי אפשר לעקוב אחרי מישהו שמתעתק, אלא אם כן נאחזים בו ברגע ההיעלמות. וגם לא נראה סביר שהם סתם במקרה טיילו להם באותו רגע ברחוב טוטנהאם קורט, נכון? אמר הארי. תהינו, אמרה הרמיוני בהיסוס, האם ייתכן שעיכוב הקטינים של הארי עוד בתוקף? בלתי אפשרי, אמר לופין. רון עשה פרצוף זחוח, והארי חש הקלה גדולה. ואם נניח לרגע שזה בכל זאת אפשרי, הרי אילו היה עדיין עיכוב על הארי, הם היו יודעים בוודאות שהוא כאן, לא? אבל אני לא מבין איך הצליחו לעקוב אחריכם לרחוב טוטנהאם קורט. זה מדאיג, ממש מדאיג. הוא נראה מוטרד, אבל מבחינתו של הארי, השאלה הזאת הייתה פחות דחופה.
ספר לנו מה קרה אחרי שעזבנו. לא שמענו כלום מאז שאבא של רון מסר לנו שהמשפחה שלו בסדר. טוב, קינגסלי הציל אותנו, אמר לופין. הודות להזהרה שלו, רוב האורחים הצליחו להתעתק משם לפני שהם הגיעו. אלה היו אוכלי מוות, או אנשי משרד הקסמים, קטעה אותו הרמיוני. גם וגם, אבל למעשה זה כבר היינו הך, אמר לופין. היו בערך תריסר, אבל הם לא ידעו שהיית שם, הארי. ארתור אומר שיש שמועה שהם ניסו לענות את סקרינג'ר ולהוציא ממנו מידע על מקום המסתור שלך לפני שהרגו אותו. אם זה נכון, הוא לא הסגיר אותך. הארי הביט ברון ובהרמיוני. הבעות פניהם שיקפו את מערבולת הרגשות שחש, בין הלם לתודה. הוא אף פעם לא אהב במיוחד את סקרינג'ר, אבל אם מה שלופין אמר היה נכון, הרי שהדבר האחרון שסקרינג'ר עשה לפני שמת, היה לנסות להגן עליו. אוכלי המוות ערכו חיפוש במחילה מלמעלה עד למטה, המשיך לופין. הם מצאו את הרול, אבל לא רצו להתקרב אליו יותר מדי. ואת אלה מאיתנו שנשארו במקום, הם תחקרו במשך שעות. הם ניסו להשיג מידע עליך, הארי, אבל כמובן, איש מלבד חברי המסדר לא ידע שהיית שם. ובאותה שעה שהם הרסו את החתונה, אוכלי מוות נוספים ברחבי המדינה פרצו לכל הבתים הקשורים למסדר עוף החול. אף אחד לא מת, הוא מיהר והוסיף לפני שהשאלה תעלה. אבל הם לא היו עדינים. הם שרפו את ביתו של דדלוס דיגל, אבל כידוע לכם הוא לא היה שם, והם הפעילו כללת קרושייטוס על המשפחה של טונקס, שוב, בניסיון לברר לאן הלכתם. אחרי שביקרתם אצלם, כולם בסדר, נסערים כמובן, אבל חוץ מזה בסדר. אוכלי המוות הצליחו לעקוף את כל לחשי ההגנה? שאל הארי כשנזכר עד כמה היו יעילים הלחשים. בלילה שבו התרסק בגינת הבית של הוריה של טונקס? מה שאתה חייב להבין, הארי, זה שלאוכלי המוות יש כעת גיבוי מלא של משרד הקסמים, אמר לופין. יש להם כוח להפעיל לחשים אכזריים בלי חשש שיזהו או יעצרו אותם. הם הצליחו לפרוץ כל לחש מגננה שהטילו נגדם, ומרגע שנכנסו, הם לא ניסו אפילו להסתיר לשם מה באו. הם טורחים בכלל לספק תירוץ לזה שהם מענים אנשים רק כדי למצוא את הארי? שאלה הרמיוני וקולה קיבל נימה נשכנית. טוב, אמר לופין, הוא היסס, ולבסוף שלף עותק מקופל של הנביא היומי. הנה, הוא אמר, והחליק את העיתון על השולחן לעבר הארי. ממילא תדע, במוקדם או במאוחר, זאת העילה שהם מצאו לרדוף אחריך. הארי אישר את העיתון. תצלום ענקי של פניו הופיע בעמוד השער. הוא קרא את הכותרת מעליו, מבוקש לחקירה על נסיבות מותו של אלבוס דמבלדור. רון והרמיוני פלטו שאגות זעם, אבל הארי השתתק. הוא הרחיק את העיתון. הוא לא רצה לקרוא עוד. הוא כבר ידע מה כתוב שם. איש מלבד מי שעמד איתו בראש המגדל כשדמבלדור מת, לא ידע מי באמת הרג אותו. וכפי שריטה סקיטר כבר בישרה לעולם הקוסמים, הארי נראה רץ מהמקום דקות ספורות אחרי שדמבלדור נפל. אני מצטער, הארי, אמר לופין. אז אוכלי מוות השתלטו גם על הנביא היומי? שאלה הרמיוני בזעם. לופין הנהן. אבל בטח יש אנשים שקלטו מה קורה. ההפיכה הייתה חלקה, ופחות או יותר שקטה, אמר לופין. הגרסה הרשמית לרצח של סקרינג'ר היא שהשר התפטר. במקומו מונה פיוס תיקנס, שנתון תחת כללת אימפריוס.
למה וולדמורט לא הכריז על עצמו כשר הקסמים? שאל רון. לופין צחק. אין לו סיבה לעשות את זה, רון. לכל דבר ועניין הוא באמת השר, אבל למה לא לשבת מאחורי שולחן במשרד? איש הקש שלו, תיקנס, דואג לענייני... thickness, זה לא תיקנס, thickness. עובי, דואג לענייני היום-יום. מה שמשחרר את וולדמורט להפעיל את כוחו גם מעבר לגבולות המשרד. רבים ודאי כבר הסיקו מה קרה. השינוי במדיניות של משרד הקסמים בימים האחרונים היה כל כך קיצוני, עד שרבים מתלחשים שוולדמורט ללא ספק עומד מאחורי זה. אבל זה כל העניין, הם מתלחשים, הם לא מעיזים לדבר בקול. כי אין לדעת במי אפשר לבטוח, הם מפחדים להישמע, שמא החשדות שלהם מוצדקים ומשפחותיהם יהפכו למטרה. כן, וולדמורט משחק כאן משחק חכם. אילו היה נחשף במוצהר, זה היה פותח פתח למרד גלוי. המסכות זורעות בלבול, חוסר ודאות ופחד. והשינוי הקיצוני הזה במדיניות של משרד הקסמים, אמר הארי, קשור לניסיון להסיט את עולם הקוסמים נגדי במקום נגד וולדמורט? זה בהחלט חלק מהעניין, אמר לופין, וזה צעד גאוני. עכשיו, אחרי שדמבלדור מת, היה אך טבעי שאתה, הילד שנשאר בחיים, תהפך לסמל המאבק של כל מתנגדי וולדמורט. בכך שוולדמורט סילף את העובדות כדי לרמוז שהייתה לך יד במותו של הגיבור הזקן. הוא לא רק שם פרס על ראשך, אלא גם נטע חששות וספיקות בקרב רבים שהיו עומדים לצדך בכל מצב אחר. ובינתיים משרד הקסמים החל לפעול נגד בני המוגלגים. לופין הצביע על הנביא היומי. הביטו בעמוד 2. הרמיוני הפכה בדפי העיתון באותה הבעת גועל שהייתה על פניה כשעינה בסודות האומנות האפלה מכל. מרשם אוכלוסין לבני המוגלגים, קראה בקול. משרד הקסמים עורך מפקד למי שמכונים בני המוגלגים, כדי להיטיב להבין כיצד הגיעו לידיהם סודות הקסם. ממש כמו הרייך השלישי, הנאצים, זה מה שהם עשו ליהודים לפני מלחמת העולם השנייה. זה היה גם כמו מפקד אוכלוסין כזה. אז לא, זה די ברור שרולינג עושה הקבלה בין אוכלי מוות לבין הנאצים. פה זה עוד דוגמה לזה. משרד הקסמים עורך מפקד למי שמכונים בני המוגלגים. זה כבר קראנו. על פי תוצאות מחקר שנערך לאחרונה במחלקת המסתורין, יכולות קסם עוברות בתורשה רק כאשר ההורים הם קוסמים. מכאן שבהיעדר הוכחה לכוחות קסם בקרב אבותיהם, המכונים בני המוגלגים, ככל הנראה השיגו את כוחות הקסם שלהם בגזלה או באינוס. משרד הקסמים לקח על עצמו למגר את הנגע של חומסי כוחות הקסם, ולשם כך הנפיק הזמנה לכל אחד מן המכונים בני מוגלגים להתייצב לראיון בוועדה לרישום בני מוגלגים שמונתה לאחרונה. אנשים לא ייתנו לזה לקרות, אמר רון. זה כבר קורה, רון, ענה לופין. ברגעים אלה ממש אוספים את בני המוגלגים. אבל איך הם היו אמורים לגנוב קסם? שאל רון. זה מטורף. אם היה אפשר לגנוב קסם, לא היו סקיבים בעולם. אני טועה? נכון, אמר לופין, ואף על פי כן, מי שלא יכול להוכיח שיש לו לפחות קרוב משפחה אחד קוסם, דינו כיום הוא כשל מי שהשיג כוחות קסם באמצעים לא חוקיים ועליו לשאת בעונש. רון הביט בהרמיוני ואמר, מה אם טהורי דם וחצויי דם יישבעו שבין מוגלגים?
שבן מוגלגים הוא קרוב משפחה שלהם? אני אגיד לכולם שהרמיוני היא בת דודה שלי. הרמיוני הניחה את ידה על ידו של רון ולחצה אותה. תודה רון, אבל אני לא יכולה לבקש ממך. לא תהיה לך ברירה, אמר רון בתקיפות, ואחז גם הוא בידה בחוזקה. אלמד אותך את אילן היוחסין של המשפחה שלי, כדי שתוכלי לענות על שאלות לגביו. הרמיוני צחקה ברעד. רון, בהתחשב בזה שאנחנו נמלטנו עם הארי פוטר, האדם המבוקש ביותר במדינה, אני לא חושבת שזה ישנה הרבה. אילו התכוונתי לחזור לבית הספר, זה היה סיפור אחר. מה וולדמורט מתכוון מתכנן לעשות בהוגוורטס? היא שאלה את לופין. הרישום הוא חובה עכשיו. לכל מכשפה וקוסם צעירים, הוא השיב. הודיעו על זה אתמול. זה שינוי, כי בעבר אף פעם לא הייתה חובת הרשמה. כמובן, כמעט כל מכשפה וקוסם בבריטניה למדו בהוגוורטס, אבל להוריהם הייתה זכות ללמד אותם בבית, או לשלוח אותם ללמוד בחול, אם העדיפו. עכשיו, וולדמורט יוכל להשגיח על כל אוכלוסיית הקוסמים כבר מגיל צעיר. זאת גם דרך נוספת לבודד את בני המוגלגים, כי התלמידים צריכים לעבור דירוג דם. זאת אומרת שעליהם להוכיח למשרד הקסמים שאבותיהם היו קוסמים, לפני שירשו להם ללמוד בבית הספר. זה החליא את הארי והכעיס אותו. ברגעים אלה ממש, בני 11 נרגשים, מעיינים בערימות של ספרי כשפים חדשים, בלי לחשוד שלעולם לא יראו את הוגוורטס. ואולי גם לעולם לא יראו עוד את בני משפחותיהם. הוא מלמיל, מנסה למצוא מילים שיבטאו את מידת הזעזוע שחש. אבל לופין אמר בשקט, אני יודע. לופין היסס רגע. אני אבין אם לא תוכל להגיב, הארי, אבל לחברי המסדר יש רושם שדמבלדור הטיל עליך משימה. זה נכון, השיב הארי. וגם רון והרמיוני יודעים מהי, והם באים איתי.